שלום. רחבת הכותל מתחילה שם. שמה, אם תקנה את החוק טוב, מכיר את החוק. כן, רחבת הכותל. עד שער האשפות. לא, לא, רחבת הכותל. אבל מתווכח איתי? נו. אל תתווכח איתי, זה עד שער האשפות. מי אמר? מה שרשום בחוק. רחבת הכותל? לא, רחבת הכותל. אדוני, אדוני, אדוני. אדוני, אני אומר לך מה רשום בחוק. אתה רוצה תבדוק אותי, תכנס לאינטרנט, תסתכל תוך חצי שנייה. מה? תמשיך, הרחבת הכותל, זה רחבת הכותל עד השער השפות, הוא מגדיר את זה באופן מפורש בחוק, חוק למקומות הקדושים. הלכה מתקצרים, אבל תתקשור, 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 בסדר, יכול להתקשר לרב, אם הוא יאשר לכם אין בעיה. לא, אני לא רוצה להתקשר לרב, אם רחבת הכותל, אני אברר את העניין של רחבת הכותל. אני מבטיח לך, ירון ביטון, מפקד הכותל, אני אומר לך עד שער השפות. בסדר, אנחנו גם אוכפים פה את החוקים האלה, קפצנים וכו'. יאללה, נקפל את זה, חבר'ה.